אם חוקי הפיזיקה ואותו חוקים פה ושם, זה היה חייב, מחייב את כל המציאות בכל מקום להיות אותו דבר. אתה מצליח לראות את הדימוי. החוקים הם אותם חוקים, השאלה מה הכנסת לסיר. אם תכניס, כאילו יש פה משהו שהוא יציב ומשהו שהוא משתנה. תראה, אם אתה, היו לוקחים מישהו נוסף, שגדל בדיוק באותו תנאים כמו שלך, הוא היה חושב בדיוק כמוך. למה? כי אם החוקי המשחק הם אותו חוקים, והתנאים בדיוק אותו תנאים, אז התוצאה צריכה להיות בדיוק אותו תוצאה. אלא מה? שאף אחד הוא לא בדיוק כמוך, לכן יצא משהו אחר. אבל זה נסמך אותו חוקים. אתה הבנת? יש חוקים שונים, חוקים זהים שמפעילים את מה שקיים? מה? את מה שקיים במקום מסוים, בזמן מסוים? מה ש... יש חוקי פיזיקה ויש חוקי טבע? הלאה. אותו חוקי פה ובמקום אחר? כן. לפי יכול להיות שפרד גשם במקום אחר לא? איך זה יכול להיות? אין למה, שיש דבר יציב ויש דבר משתנה, החוקים יציבים. המשתנים שבתוכם, הדברים שבתוכם משתנים. תראה, מה זה המשתנים? החלק של המשתנה, אין לו בס משותף? הרגע, אז אתה תראה דוגמה. בוא תקח דוגמה. אם נגיד אני אקח פה אש ואדליק, ואני אקח אש פה ואדליק, זה יישרף, זה לא יקרה כלום, נכון? נכון. אבל איך יכול להיות שפה תהיה שריפה ופה לא יהיה כלום? אבל לכאורה, אם אש שורפת, אז גם פה צריך להיות שריפה. ואם אש לא שורפת, אז גם פה לא צריך להיות שריפה. אז איך יכול להיות שפה זה לא ישרוף, פה זה ישרוף? אתה אומר, לא, האש היא שורפת תמיד. אלא מה, שזה תלוי מה הכנסת לתוכה. אתן לך דוגמה, נגיד שמחויב שבן אדם ירצה להרגיש טוב. הלאה. נגיד שמחויב שבן אדם ירצה שיאהבו אותו, נניח. אלא מה, שאצל כל אחד זה יכול להתבטא אחרת. אחד נגיד לימדו אותו, שאם הוא מצליח במשהו מסוים אוהבים אותו, אז הוא רוצה את זה. אחד לימדו אותו שאם הוא מצליח במשהו אחר, אז אוהבים אותו, אז הוא רוצה משהו אחר. עכשיו, שניהם פועלים לפי אותו חוקים, שניהם פועלים לפי זה שהם רוצים שאהבו אותם. אבל הוא רוצה שעבור אותו בדרך כזאת, והוא רוצה שעבור אותו בדרך אחרת, כי יש פה משהו שהשתנה ביניהם. הוא מגיל אפס, מישהו לא, לאהוב מישהו זה X, הוא אמרו לו לאהוב מישהו זה הפוך. החוק הוא אותו חוק, שניהם רוצים את אותו דבר, שניהם חושבים אותו דבר, המבנה החשיבה הוא אותו דבר, אבל בפועל זה מתבטא אחרת. אתה הבנת? מה הבנת אותי? לפני השאלה, מה הבנת? בגדול אני הבנתי, לא הבנתי בצורה מדויקת. מה הבנת בגדול? בגדול, כאילו, יש חוקים בסיסיים משותפים. כמו לדוגמה שבן אדם מבדיל בין רחוק לקרוב. כמו נגיד שבן אדם מבדיל בין אתמול למחר. זה דברים כאלה, זה בסיס, כולם אותו דבר. כמו לדוגמה שבן אדם בדרך כלל זוכר יותר טוב דברים שקרו לפני רגע מאשר שקרו לפני שנה. זה כולם אותו דבר. בדרך כלל. אלא מה? שאחד לפני שנה קרה לו דבר, שאחד אתמול קרה לו דבר טוב, לפני שנה קרה לו דבר רע, אז טוב לו. אחד אחר, אתמול קרה לו דבר רע, לפני שנה קרה לו דבר טוב, אז רע לו, איך יכול להיות? כי האירועים שלהם השתנו. תיקח שני רובוטים, אותו רובוט, קח רובוט אחד, עוד רובוט, בדיוק אותו תוכנה, אותו מערכת הפעלה. אחד תשים אותו בחדר כזה, אחד בחדר אחר, כל אחד יתפקד אחרת. איך יכול להיות? אבל זה אותו רובוט, יש לה אותו חוקים, נכון, אבל כל אחד במקום אחר.
רגע, בואו ננסה להבין. נגיד, אחד חושב ש... שנגיד... החיים מקודשים. רגע, קח מחשב. שני מחשבים. אותו חומרה בדיוק, אותו הארד דיסק, אותו זה, אותו זה, אותו זה. בסדר? אותו מערכת הפעלה, אותו דבר. אחד פתאום יפעל בצורה, מחשב אחד יפעל בצורה אחת, מחשב אחר יפעל בצורה אחרת. איך יכול להיות? כי לתוך כל אחד הם הכניסו פרמטרים אחרים. אבל זה אותו מחשב, אבל הם פועלים לפי אותו היגיון. אז למה אחד עכשיו עושה רעש ואחד עושה שקט? איך יכול להיות? כי הוא הכניסו לתוכו משתנים מסוימים. נכון שבבסיס שלהם הם אותו בסיס, אבל כל אחד יש פרמטרים אחרים שהוזנו לתוך המערכת. אתה הבנת? מה זה במשל אצל בני אדם? בנמשל. בנמשל אצל בני אדם. או אצל בני אדם, או אצל האדם. שמה? בתפיסת המציאות של האדם. שכולם חושבים באותו צורה, אין דבר, שכל אחד הכניסו לתוכו פרמטרים אחרים. רגע, אבל הפרמטר מכריח אותו לחשוב בצורה מסוימת. כן, זה מה שגורם לזה שזה יקרה, וזה פרמטרים, זה רצף מסוים של פרמטרים. הרצף מכריח אותו לחשוב בצורה מסוימת. תראה, אם תגיד שזה אקראי, או שזה מכריח אותו, או שזה אקראי. לא? מה אתה שואל? הפירוש הפשוט? הפירוש הפשוט אומר כן. השקלול של כל הפרמטרים האלה מכריח אותו לחשוב ככה. ובמילה, יש לי שאלה. תיקח שני מחשבים. אחד, את אותו מחשב. מחשב ליד מחשב. אחד, תגיד לו להשמיע מוזיקה. מסוימת, אחד תגידו להשמיע מוזיקה אחרת. יכול להיות? איך יכול להיות? איך יכול להיות שהוא משמיע מוזיקה כזאת והוא מוזיקה אחרת? הרי זה אותו מחשב. איך יכול להיות? אבל לפי הפקודות שלו אמרו לו, תקשיב, הפקודות האלה אומרות שכשאתה נתקל בקובץ כזה וכזה, תפעל ככה. הפקודות האלה אומרות את אותו דבר, אבל זה קובץ אחר. זאת אומרת, לקחו את המחשב שלך, עוד מחשב, עוד מחשב, הלבישו אותו לצורת חיים מסוימת, וזה מה שיצא. ומחר יכול להיות אתה תחשוב אחרת, אתה עדיין פועל לפי אותו מבנה חשיבה, אבל התנאים השתנו, לכן אתה פועל אחרת. לא, לשאלה מה התנאים, מה שונים, במחשב אני מבין. מה ההבדל? אתה זה מחשב. יש מישהו אחר שהוא גם מחשב. עד כאן הגיוני? לא יודע מה... אותו מחשב. לא משנה, מחשב הכוונה מערכת, מחשב הכוונה מערכת, שפועל תראה, אתה חושב שהחוקים שאתה חושב לפיהם, החוקים שמישהו אחר חושב זה אותו חוקים? אם לא, אין שאלה מלכתחילה, נכון? מלבטי. השאלה שלך מבוססת על המחשבה שאומרת שהצורת חשיבה שלך וצורת חשיבה של מישהו אחר אותו צורת חשיבה אחרת, אין שאלה מלכתחילה. נכון. יפה, זאת אומרת שאתה ומישהו אחר חושבים באותה צורה. אז אם מבנה החשיבה שלך ושלו אותו צורה, איך יכול להיות שהגעתם למסקנות הפוכות? תשובה, כי כל אחד קיבל פרמטרים אחרים. אם הוא היה יודע את כל מה שאתה יודע בדיוק, לא טיפה יותר ולא טיפה פחות, אתה מגיע למסקנה שלך. אם אתה היית יודע את כל מה שהוא יודע, לא טיפה יותר ולא טיפה פחות, היית מגיע למסקנה שלו. אתה הבנת? כן. מה הבנת? כאילו יש... המשתנה זה הידיעות? מה המשתנה? החיים שהביאו את הידיעות. מה אחראי לזה שאתה תדע ככה והוא ידע ככה? מה שקרה לכם בחיים. הוא גר בעיר מסוימת, משהו כמה בוקר יש לו שכן מסוים. אתה גר בעיר אחרת, יש לך חיים אחרים. אז כל אחד למד דברים אחרים, אינפורמציה אחרת.
אבל אם זה ככה, זה אומר ש... כאילו... זה אומר שגם האדם לא בוחר במה. ואז מה הבעיה בזה? מה המציאות בוחר אז מה להיות? הגשם בוחר אם לרדת או לא. ואם לא, אז מה תגיד שהוא בוחר? לפי מה הוא בוחר? בוא נגיד שבן אדם בוחר. בוא נגיד שבן אדם יכול לגדול בשכונה מסוימת. תראה, מה אני טוען? אני טוען... כי אם אני לא תוכן, אני טוב הרעיינים, תשקל שום יום. מה? אני לא בוחר. לא, אתה לא בוחר, אבל עדיין יש לך טוב ורע. כי המציאות בוחרת לך, ואתה תרגיש טוב, ואתה תרגיש רע. מה זה סותר? תקשיב. נגיד כך מישהו שגדל בשכונת פשע. עכשיו, ונהיה פושע. אחד אחר גדל בשכונת יוקרה, ונהיה פרופסור. עכשיו אתה שואל, למה הוא נהיה פרופסור והוא נהיה פושע? כי הוא גדל בשכונת פשע, הוא גדל בשכונת יוקרה. בסדר נגיד. עכשיו, תשאל שאלה כזאת, האם זה מחייב את זה שגדל בשכונת פשע שיהיה פושע? לא. האם מחייב את זה שגדל בשכונת יוקרה שיהיה פרופסור? לא. אז מה גרם לו להיות פרופסור ולא להיות פושע, נכון? עכשיו, למה השאלה הזאת לא נכונה כל כך? למה היא לא נכונה? כי אתה אומר, האם הוא שגדל בשכונת פשע, האם מחייב אותו להיות פושע? אתה אומר, לא, איך אנחנו יודעים שלא? כי אם נלך לשכונת פשע, ותראה שיש אנשים שלא נהיים פושעים, נהיים פרופסורים מהשכונת פשע. אבל זה לא דומה, למה זה לא דומה? כי ביחס, אם היה לנו רק שתי משתנים, שכונת פשע ושכונת יוקרה, אז באופן אקראי הוא יכול לצאת או פושע או לא, סטטיסטי מסוים, ופה יכול לצאת או פרופסור או לא, אבל מה לעשות שאין שום בן אדם שיש לו בדיוק את אותו פרמטרים. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, כן, אם הוא היה גדל בשכונת פשע, להורים כאלה, מרקע כזה, במקום כזה, ברקע כזה, זה כל הסיפורים, הוא באמת היה חייב לצאת פושע. ואם תגיד, לא נכון, שום דבר לא מחייב את הבן אדם אם להיות פושע או לא פושע. עכשיו, אם תגיד את זה, אז במילה זה אומר שהמערכת אקראית בכלל. כי אם אתה אומר, לא משנה מה יקרה לבן אדם, הוא עדיין יכול לבחור אם לפרש את זה לטוב או לרע. אני נגיד אומר, למה הוא הרגיש טוב או הרגיש רע? הוא פרש את זה לטוב, הוא פרש את זה לרע. למה הוא פרש את זה לטוב, הוא פרש את זה לרע? הוא פרש את זה לטוב בגלל מה שהוא יודע וכו' וכו', והוא פרש את זה לרע בגלל דברים אחרים. עכשיו, אתה יכול להגיד לי, לא נכון, אני... עכשיו, זה אומר בעצם שאין לך בחירה. זה אומר שאין לך בחירה. וכל, ומאחר שתנאי ההתחלה שלך ביחס לאדם אחר הם שונים, לכן בעצם הגעתם למסקנות שונות. עכשיו, לעומת זאת אתה יכול להגיד, לא נכון, יש לבן אדם בחירה חופשית. בן אדם לא משנה מה הוא עבר, מה הוא יודע, מה הוא פה, מה הוא שם, הוא יכול לבחור לפרש את הדבר לטוב או לרע, נניח. עכשיו, האם אני אשאל אותך, במה זה תלוי אם הוא יפרש את זה לטוב או לרע? אז אם אתה תגיד לי במה זה תלוי, אז אני אגיד, אתה רואה, אין לו בחירה. אם תגיד לי, לא, זה לא תלוי בכלום. אז אם זה לא תלוי בכלום, אז המערכת אקראית בכלל. אז מה אתה רוצה, למה אתה משווה בין בן אדם ובן אדם? שתי מערכות אקראיות. אתה, מה אתה אמרתי? בוא נגיד שבסוף, אם טוב לך או רע לך, תלוי במה שאתה מפרש. נגיד. עכשיו, ותשאל לפי מי מחליט מה תפרש, אז אני אגיד לך מה שבן אדם עבר וסיפורים. עכשיו, תגיד לי ככה, תגיד לי רגע. אז תראה, אז אם כל אחד פרש לפי מה שהוא עבר, זה אומר שאין לך בחירה מה לפרש. נכון? כן. עכשיו, אז יבוא בן אדם ויגיד לא... אתה תוצא של הנסיבות. אז יבוא מישהו ויגיד לא נכון, לבן אדם יש בחירה חופשית. בן אדם לא משנה מה הוא עבר, לא משנה זה, הוא יכול לבחור לפרש את זה לטוב. לא משנה מה עבר, אתה למדת, יש לך בחירה בכל רגע נתון מחדש, אפילו גם אם אתה מפרש את זה לרע, אתה בכל רגע יכול לבחור לשנות את הבחירה שלך, נגיד. אז אני אשאל אותך, ונניח שבן אדם משנה את הבחירה שלו, במה זה תלוי? אז מה אתה תגיד לי? אם תגיד לי, זה תלוי במה שהוא רוצה. מה תלוי במה שהוא רוצה? אז עוד פעם, אם אתה בסוף תגיד לי, זה תלוי במשהו חיצוני לך, עוד פעם חזרנו על זה שאין בחירה. אין שאלה למה זה שונה, ואין בחירה, וגם אין שאלה למה זה שונה. כי זה בסוף תלוי במשהו מסוים, והוא מחליט לך בסוף מה תרצה ומה תפרש וכולי. אני תגיד לי, לא, זה לא תלוי בשום דבר בעולם. אז אם זה לא תלוי בשום דבר בעולם, זה נקרא שזה אקראי. אז אם זה אקראי,
אז גם כן השאלה למה הוא מפרש ככה ומפרש אחרת, כי זה אקראי. כשאתה יום אחד אומר על משהו שהוא טוב, ויום אחד אומר על משהו שהוא רע, ומה זה תלוי? מה שאתה מפרש? מה אתה אומר מה שאתה מפרש? בוא נגיד מה שאתה רוצה לפרש. ומה אתה אומר מה שאתה רוצה לפרש? אם תגיד שזה תלוי במשהו אחר, אז אין לך בחירה, אז אין שאלה למה פעם פעם ככה פעם ככה, אין לך בחירה בכלל. יש מציאות, היא מחליטה לך. עכשיו אם תגיד לא, לא נכון, מה שאני רוצה, אני, זה מה אני מפרש לפי מה שאני רוצה לפרש. מה זה תלוי מה אתה רוצה לפרש? לא תלוי בכלום. אם זה לא תלוי בכלום, זה נקרא שזה אקראי. אז אם זה אקראי, גם כן אין שאלה למה היום פירשתי ככה, פירשתי, כן, רציתי ככה, לא רציתי ככה, אתה אומר, אבל למה היום רציתי ככה ולא רציתי אחרת? אם אתה מתחיל לשאול למה, אתה דוחף את זה למקום של סיבתיות. אז אתה עוד פעם אומר שאין בחירה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? את העדפות שלי, או את התפיסות שלי, אני יכול לחקור בשתי צורות. או בהתבסס שיש סיבה לזה. אם אין סיבה זה אקראי, אתה מסכים איתי? כן, ואז סיבה, ואז כאילו, זה תוצאה של הסיבות, מה שאני חושב ככה, אני אחשוב ככה, אני אחשוב אחרת, בזמן מן הזמנים, ואיש מן האישים, נכון? או, אבל אם אני הולך נגיד לא, זה שהנסיבות היו כאלו לא יכריחו אותך להבין ככה או לרצות ככה. אז עוד פעם נשאל למה. למה? ואז אם תביא לי סיבות אחרות, אז לא עשינו כלום. אז עוד פעם הגענו לסיבות. זה לא סיבתי בכלל. ואם תביא לי עוד פעם סיבות, תביא לי, זה לא הכריח אותך, זה בכלל תלוי באמונה שלך. כמו שמישהו יגיד לך, תקשיב, לא משנה מה קורה לך, אתה יכול לבחור טוב או רע, תלוי במה שאתה מאמין. כן. אז עוד פעם תלוי במה שאתה מאמין. מה תלוי מה אתה מאמין? מה תלוי איך תפרש את האמונה? עוד פעם אתה הגעת לסיבות. אבל אם אתה תגיד שזה לא סיבתי, אז מה? אז עוד פעם, מה? אז אקראי. זה אקראי. אם זה אקראי, גם כן אין שאלה. אז מה השאלה? אז מה השאלה? אז אתה רואה שאלה ככה, כי זה רצונו. אין, ולמה זה רצונו? כי זה ככה זה. אם תגיד סיבה, עוד פעם נפל לו. מה זה בכלל לא מצד אקראי? כאילו קורס ככה, סתם? מה זה מושג סיבתי? שזה קורה בגלל זה? כן. מה, בגלל זה זה קורה? כן? כן, קורה, סתם. מה ההבדל? למה סיבתי אתה מבין מה זה והקראי אתה לא מבין מה זה? מה זה פתאום קורה? מה זה גורם לזה לקרות? איך זה גורם לזה לקרות? איך זה יכול לגרום למשהו אחר לקרות? מאיפה לזה יש כוח להחליט מה יהיה אחר כך? מאיפה? אז אני אגיד לך לא, זה קורה מעצמו. מה מעצמו? מה, שום דבר לא גרם לו לקרות? זו אותו שאלה. מה יותר ברור לך מה זה סיבתי מאשר הקראי? המנגנון הבסיסי שלי הוא לא סיבתי? הוא סיבתי? הוא יותר סיבתי יותר אקראי. מה האמת? שאולי נבטל בין סיבתי לאקראי. אתה הבנת? מה? אתה הבנת מה דיברנו פה? עכשיו, מה שאתה אומר עכשיו? שאין הבדל בין סיבתי לאקראי? לא, עכשיו, אני אומר, הפעולה הבסיסית שלי, אני חושב שזה סיבתית. כן? זה לא סיבתית. ולמה הסיבות הן כאלה ולא אחרות? סיבה לסיבות. ומה הסיבה שהסיבות הן ככה ולא ככה? הסיבה האחרת. ומה הסיבה שהסיבה האחרת היא כזאת ולא אחרת? או שיש כל הזמן סיבות עד אינסוף. שזה אומר שזה לא סיבות. למה? כי אם יש סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה, זה אומר שאין שום נקודת התחלה. אם שום אין שום נקודת התחלה, אז מה משמעות הסיבה? אולי אין הבדל בין הסיבתיות לאקראיות. טוב, תקשיב, עכשיו למה מה שעניתי לך, אתה הבנת מה דיברנו קודם? למה מה שעניתי לך זה לא תשובה מוחלטת? לכאורה, נתנו תשובה. נתנו תשובה עקרונית, כי זה גדל פה, וזה גדל שם, וזה פה, וסיפורים. למה זה לא באמת תשובה? כי בסופו של דבר, אם אנחנו נגיד שזה אקראי, אנחנו עדיין יכולים לשאול למה זה ככה ולא אחרת.
אם אנחנו נגיד שזה סיבתי, אנחנו עדיין יכולים לשאול, ולמה הוא נולד דווקא פה והוא נולד דווקא פה? ולמה כשבן אדם נולד פה וככה וככה וככה, זה גורם לכך שתהיה תוצאה כזאת, והסיבה הזאת גורמת שתהיה תוצאה כזאת? נגיד שתיקח בן אדם שכועס, ואתה אומר, למה הוא כועס? כי הוא למד לכעוס, למה הוא לא כועס? למד לא לכעוס, נגיד. ואז תשאל, אוקיי, ולמה הוא למד לכעוס והוא למד לא לכעוס? למה זה ככה קרה להם? מה הסיבה? וכל זה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה? ודבר נוסף, למה זה שהוא למד לכעוס, זה גרם לו לכעוס? הרי הוא יכל, זה שהוא מלמד אותו לכעוס, זה יכל לגרום לו לא לכעוס. זה בדיוק אותו שאלה כמו, למה אתה רוצה להרגיש טוב ולא רע, ולמה זה שאתה רוצה להרגיש טוב, זה גורם לך לרצות את זה ולא משהו אחר. זה בדיוק אותו שאלה, זה אותו מבנה של שאלה. אחד, למה אתה רוצה להרגיש טוב ולא רע? שתיים, למה זה עושה לך טוב ולא רע? עכשיו, זו אותו שאלה, אתה יכול להגיד למה בכלל הוא נכנס לסיבות כאלה והוא לסיבות אחרות, ושתיים, למה הסיבות חייבו את התוצאה הזאת? הרי עם אותם סיבות יכולה גם להיות תוצאה אחרת. ולכן, זה לא עונה לשאלה. זה לא באמת תשובה. אבל אתה מגיע, אבל אתה חוקר את הסיבות, נכון? אתה חוקר את הסיבה הראשונה, נכון? אני אומר, אני מבין את השאלה שלך, אני חושב, אבל אם אני ממשיך את החקר, אז אני צריך להגיע לסיבה הראשונה, נכון? למה הוא חושב ככה? בגלל שכונה. למה השכונה גרמה לו ככה? זה למה השכונה נוצרה ככה? למה זה, נכון? שאני חוקר את הסיבות. יש פה שתי שאלות, למה הוא נולד פה והוא נולד שם? שאלה שנייה, למה זה שהוא נולד פה זה גרם לתנאי ככה, בוא נניח שמחויב שהוא ייוולד פה ומחויב שהוא ייוולד שם. אבל עדיין, למה זה שהוא נולד פה זה חייב אותו לתנאי ככה? הרי חייב גם להיות הפוך, שזה שהוא ייוולד פה זה חייב אותו לתנאי הפוך. כאילו הסיבה היא לא הכרחית. היא לא מכריחה את התוצאה, עוד פעם. הסיבה לא מכריחה את התוצאה. גם אם נאמר שמחויב, שאם אתה היה מחויב שאתה תיוולד פה ושאתה פה, מחויב. אבל עדיין, למה... למה הסיבה הזאת הכריחה את התוצאה? את התוצאה הזאת, כן. אבל יש עוד חקר גם כן. איזה? שמה הסיבה לסיבה? זה השאלה הראשונה. לא. מה הסיבה שיש... לא. אתה יכול לשאול שתי שאלות. או למה הוא גדל בשכונה הזאת והוא גדל בשכונה אחרת? למה הורים שלא לימדו אותו ככה והורים שלא לימדו אותו אחרת? למה? מה הסיבה? או מה הסיבה שהוא הבין ככה והוא הבין אחרת? מה הסיבה שהוא הבין ככה והוא הבין אחרת? מה הסיבה? ודבר נוסף, אתה יכול להגיד... רגע, שנייה. שאלה אחת שאתה שואל, מה הסיבה ש... תקשיב בצורה מפשטת. תקשיב בצורה מפשטת. יש תוצאה. אתה אומר, מה הסיבה שזה... אתה אומר, אתה יכול לא להגיד שזה אקראי. אם תגיד שזה אקראי, למה זה ככה? אם תגיד שזה סיבתי, למה זה ככה? בגלל ככה. עכשיו יש שתי שאלות. אחד, למה זה עצמו ככה ולא אחרת? שתיים, למה זה גרר את זה? הרי למרות שזה פה, זה יכול לגרור תוצאה אחרת. זה רק שתי שאלות יש. או, שתיים, תוצאה, סיבה. או, למה יש את הסיבה הזאת ולא סיבה אחרת? או, למה הסיבה הזאת גררה את התוצאה הזאת ולא תוצאה אחרת? כי אתה יכול להגיד, אוקיי, למרות שאת הסיבה הזאת, עדיין יכול להיות תוצאה אחרת. או למה הייתה את הסיבה הזאת, למה לא הייתה סיבה אחרת? יש שתי שאלות אפשריות. לא, ולכן זה לא עונה לשאלה. לא, אתה יכול להמשיך עם השאלה. אה? הפעם? עכשיו, כל תשובה שלא תיתן. עכשיו, אתה יכול לתת לי עוד תשובה. אבל איזה תשובות אפשר לתת? עוד תשובה שתסביר למה קרה ככה ולא אחרת. ומי שלא רואה את זה בעין לא מבין פחות על מה אני מדבר. אז, או... אתה יכול לתת עוד תשובה למה זה ככה ולא אחרת, או לתת תשובה לשאלה למה זה גרר את זה ולא אחרת, נכון? אבל אז כל תשובה שלא תיתן היא בעצם תהיה עוד סיבה. נכון. אז על אותו סיבה אתה יכול לשאול פעם, ולמה הסיבה הזאת היא כזאת ולא אחרת, או למה היא גרעת התוצאה הזאת ולא אחרת, וגם הוא בדיוק לאותו שאלה. לא, אבל שאתה יכול... כיוון אחד כן אני יכול לחקור. איפה אני אגיע אם אני אחקור את הכיוון? למה הסיבה הזאת גרמה לתוצאה הזאת, זה כאילו אני מבין כרגע שזה כאילו אין לי מוצא. עוד פעם? אני אומר, למה הסיבה הזאת גרמה את התוצאה הזאת, וזה, למה הסיבה הזאת גרמה דווקא את התוצאה הזאת, אין לי כרגע סיבה. ולמה הייתה דווקא את הסיבה הזאת ולא סיבה אחרת? אבל לכיוון השני כן אני יכול לחקור, עדיין. איזה, מה הכיוון השני? כיוון השני... למה הייתה את הסיבה הזאת ולא סיבה אחרת? מה? למה הסיבה הזאת ולא סיבה אחרת? כן, אבל למה אתה עכשיו פה פספסת משהו? כי זה אותו רמת קושי בדיוק. למה? כי זה אותו שאלה. כן. כי אתה גם יכול לחקור למה זה חייב את זה, ואז עוד פעם יתנו לך סיבות. איך? אתה אומר לשאול,
למה זה קרה ולא משהו אחר, כן. אתה יכול לשאול, כי אתה תלך עוד אחורה. נכון. אבל לשאול למה זה חייב את זה, אתה לא יכול לשאול. נכון. לא נכון, גם תשאל למה זה חייב את זה, ואז תלך לצד. יבוא לך עוד תשובות למה זה חייב את זה. יבוא לך עוד סיבות למה זה חייב את זה. גם תגיד לי סיבות. אתה יודע למה זה חייב את זה? כי משהו. כי זה חומר מסוים. כן, נביא לך עוד סיבה שלא אומרת כלום. אני אשאל, כן, אבל מה הסיבה הזאת, חייבת הסיבה הזאת לעשות את הפעיל ככה? עכשיו מה קודם אני אגיד, זה הולך עד אינסוף. קודם הייתי חכה... אם אתה הולך עד אינסוף, אתה עוד פעם מגיע לשאין לך תשובה. אז אתה אומר, טוב, אז מה בסוף התשובה? עד אינסוף, כי, טוב, מה התשובה בסוף? זה עד אינסוף, אינסוף, מה, אין תשובה. אין תשובה, זה תשובה שאתה עושה אין תשובה. לא, שזה אינסופי. אוקיי, אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? אם זה אינסופי, אז מה זה אומר? אז מה התשובה בסוף? אנחנו בסוף רוצים תשובה. מה זה עד אינסוף? אני רוצה תשובה לדעת, מה הסיבה? עד אינסוף. זה כמו להגיד למישהו, אי אפשר למצוא את התשובה. קודם כל אני מנסה להגיד לך משהו אחר. כשאתה שואל, למה קורה משהו ככה ולא אחרת? לא, סליחה. אתה שואל, למה אני היום מפרש ככה ומחר מפרש אחרת? אם יש לך שכל בראש, אז עובד ככה. אם אתה מחפש תשובה יחסית, אז הנה, נתתי לך קודם תשובות. בסדר? דוגמה, למה כעסתי על האי ואת האי לא כעסתי על למה? אין בעיה פה, אתה רוצה תשובה, אני אתן לך תשובה, כי היא הזכירה לך את האי והיא הזכירה לך את האי. והיום היה לך יום רע בעבודה, היום היה לך יום טוב בעבודה, לכן זה ככה ולא חייב. אז זו תשובה יחסית. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה תשובה, אני רוצה תשובה מוחלטת, אני רוצה לדעת ב-100%, למה כעסתי על האי ועל האי לא? אבל להבין את זה ב-100%, שאני לדעת סגור סופי מה הסיבה. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת ב-100% מה הסיבה, אז השאלה עצמה, אתה צריך להפשיט אותם הלבושים. זאת אומרת, במקום לשאול למה פה חשבתי ככה, פה חשבתי ככה, להבין שהשאלה הזאת היא לבוש של שאלה אחרת. למה פה ככה ופה ככה? זו שאלה כללית. למה קורים דברים? מה גורם למציאות להשתנות בשינוי שהיא משתנה? זאת אומרת, שכדי למצוא תשובה לשאלה, למה היום אני מרגיש טוב, מחר אני מרגיש רע, למה אני מבין ככה, אני מבין ככה, בשביל למצוא תשובה מוחלטת לשאלה הזאת, אתה צריך לשאול שאתה צריך להפשיט את השאלה הזאת מהלבושים שלה, ולשאול את השאלה המקורית. השאלה המקורית היא למה ככה ולא אחרת. על כל דבר בעולם, למה ככה ולא אחרת? או, מה עומד מאחורי השינויים שיש בעולם? כך כל שינוי שיש בעולם. מה גורם לדברים משתנות בצורה כזו ולא אחרת? או תיקח את השינוי הראשון. למה בכלל דברים קורים? הרי הם יכלו גם לא לקחות, אז למה הם קורים? ועד שלא תמצא תשובה לשאלה הזאת, לא תמצא תשובה מוחלטת לשאלה שלך. עד שלא תמצא תשובה מוחלטת לשאלה למה יורד גשם בשעה כזאת ולא בשעה כזאת, לא תדע לעולם תשובה מוחלטת לשאלה למה אתה ככה ולא אחרת. אתה יכול להיות עם מלא פילוסופיות למה ככה ולא אחרת. אבל עד שלא תמצא תשובה ברורה ומוחלטת לשאלה למה בסופו של דבר העולם קיים, למה? עד שלא תמצא תשובה לשאלה הזאת, לא תוכל למצוא תשובה סופית לשאלה שלך למה אני אוהב ביסלי ולא במבה. אין תשובה, אתה צריך למצוא תשובה לשאלה הכללית. עכשיו, אלא מה, שבאמת מסוים לא בא לך לשאול את זה למה, כי זה פוגע בך. מה? כל מה שקורה לי זה חלק מהמציאות, חשבתי שאני ישות נפרדת. חשבתי שאני הולך ופועל ועושה, פתאום אומרים לך, רגע, כל מה שקורה איתך זה בכלל שינויים שהם חלק משינויים כלליים. יש את כל המציאות שמשתנה, ואתה אחד מהברגים שזז בתוך המערכת. נגיד שאתה בורג בגלגל של הרכב, ואתה אומר, למה היום אני פה? למה היום אני פה? למה אני פה? אומר לך, תקשיב, יש רכב שהוא זז ועושה מלא פעולות ואתה בורג. אם הוא זז ימינה, אתה זז ימינה, אתה זז שמאלה, אתה זז שמאלה. מה שקורה לך שינויים, זה חלק מזה שכל הדברים משתנים. כאילו יש מציאות גדולה, שבכל רגע משתנה. וחלק מהשינויים של המציאות הגדולה, זה מה שקורה לך בחיים. אתה הבנת? כן, כן. אתה אומר, מה? כל מה שקורה איתי, כל זה בכלל חלק ממשהו אחר? חשבתי שאני עושה הכל. אז אומרים לך, כן, אם אתה עושה הכל, אז גם הכיסא עושה הכל. כי מה אתה שונה מהכיסא? אתה אומר כזה דבר, ביום יום אתה אומר מה זאת אומרת, אני מחליט מה לעשות, הכיסא לא מחליט מה לעשות. אם הכיסא נפל זה כי הפילו אותו, אבל אם אני הלכתי זה כי רציתי ללכת. אוקיי, אתה אומר אני הלכתי כי רציתי ללכת. הוא עבר מפה לפה כי הזיזו אותו.
הוא בלי בחירה, אני עם בחירה. אבל אם אתה תסתכל מבחוץ, יש מציאות גדולה, שבכל רגע היא משתנה. עכשיו, בצד המציאות הזאת, שני דברים השתנו. אתה עברת מפה לפה, הכיסא עבר מפה לפה. מה ההבדל מהלכם? אתה אומר, לא, אבל אני בחרתי, נכון שהמציאות היא גדולה, אבל אני כישות בתוך המציאות בוחר לאיפה לזוז. אז אולי גם הכיסא בוחר לאיפה לזוז. אתה אומר, לא, אבל אני הזזתי אותו, ומי הזיז אותך? הרצונות שלך, הסביבה שלך. אותו דבר, מה ההבדל? אז אתה אומר, לא, אבל הכיסא, יש חוקי פיזיקה שמאפילים אותו. ואותך יש חוקים אחרים שגורם לך להיות בדיכאון. מה ההבדל? יש חוקים שאומרים לכיסא טיפול, ויש חוקים שאומרים לך תכעס. מה ההבדל? מה ההבדל? הכיסא, אם אני אקח איזשהו יישרף, אתה אומר, לא היה לו בחירה, חוקים חייבו אותו להישרף. אוקיי, ואתה גם אין לך בחירה, חוקים חייבו אותך לכעוס, חוקים חייבו אותך להבין, חוקים חייבו אותך משהו. הרי זה גם עובד לפי חוקים. כן. אה? כן. אז אתה אומר, מה, אני חלק משהו גדול? כאילו, חשבתי שאני עצמאי, פתאום אומרים לך, לא, אתה רק חלק משהו אחר. אבל להבין את השאלה, למה דברים ככה ולא אחרת, בעצם להכיר בכך שמה שקורה לך זה חלק משהו אחר. ואם תגלה שלמרות שיש מציאות כללית, עדיין לך יש בחירה חופשית, אז גם לכיסא יש בחירה חופשית. כי אם אתה אומר, למרות שאני חלק מציאות כללית, יש לי בחירה חופשית. כן. זאת אומרת שהמציאות, למרות שיש לה חוקים, אני כישות בתוך המציאות יכול לבחור את החוקים, או יכול לשנות את החוקים. באופן עצמאי. זאת אומרת, לא לפי חוקים, אלא באופן עצמאי. אז אולי גם הכיסא יכול לשנות את החוקים באופן עצמאי, רק כשהוא בוחר לפעול בצורה מסוימת. זה מבוסס כאילו שגם המערכת הרגשית היא חלק ממערכת... נכון, כל מה שקורה לך, כל דבר שקורה איתך. אתן לך דוגמה, אם מרביצים לך, נגיד, אתה אומר, קרה לי משהו. אבל אם נגיד, כעסת, אתה אומר, קרה לי משהו, או אתה אומר, כעסתי? כעסתי. תבין, אבל מה ההבדל בין קיבלתי מכה ברגל לבין כעסתי? מה ההבדל בין מצאתי 100 שקל לבין איבדתי 100 שקל לבין הבנתי משהו לבין זכרתי משהו לבין אני יודע איך קוראים לי? אני יודע איך קוראים לי, זה אירוע שקרה. מצאתי שקל, זה אירוע שקרה. כעסתי, זה אירוע שקרה. שמחתי, זה אירוע שקרה. הכל זה אירוע שקרה. מה שונה אירוע שקרה שמחתי, מאירוע שקרה הלכתי ברחוב ומישהו צעק עליי, מה ההבדל? או ברחוב, ברכב אדום, מה ההבדל? בסופו של דבר אין הבדל בין הדברים, זאת אומרת, מה ההבדל בין, נגיד, הלכתי ברחוב ומצאתי שקל, אתה אומר, זה לא תלוי בי, זה אקראי, נכון? אקראי. אבל אם כעסתי, או שמחתי, או הבנתי, או זכרתי. לא, זה משהו שהוא קרה מסיבה אחרת. לא, זה שניהם קרו בגלל איזה בלת ברירה כזה, שניהם קרו בתוך חוסר בחירה במחאות. אני אמרתי יותר מזה, אפילו שאתה יודע איך קוראים לך. אתה יודע איך קוראים לך? אפילו שאתה יודע איך קוראים לך, גם זה עצמו סוג של אירוע. כי באותו מידה יכולת גם לא לדעת איך קוראים לך. כי לכאורה זה שאתה יודע איך קוראים לך, אתה אומר, מה זאת אומרת? ברור שאני יודע איך קוראים לי. ברור. לי ברור. באותו מידה יכולת בשנייה אחת לא לדעת איך קוראים לך, שום דבר לא ברור. כמו שפתאום יכולה להיות רעידת אדמה, פתאום אתה יכול לדעת איך קוראים לך. גם שאתה יודע איך קוראים לך, זה משהו שכרגע המציאות גורמת שאתה יודע איך קוראים לך. זה לא בגלל שלמדת קודם. זה בגלל שכרגע המציאות רוצה שאתה יודע איך קוראים לך. זה יש דברים שקורים. פעם קורה ככה, פעם קורה ככה, זה הכל. כן. אבל השכל הזה הוא סוג של מפרק אותך, הוא כאילו סוג של משמיד אותך כישות נפרדת. כן, כי באמת מה שאני שמתי לב גם שדיברת עכשיו, זה שאתה אומר שאני יודע איך עם המציאות. כי יש נקודה כאילו אני מול המציאות, כאילו יש משהו, אני מרגיש כאילו משהו אחר. אוקיי. אני מרגיש משהו אחר, אני... מה שאני מדבר איתך זה הופך... ואז יש לי כאילו... מה? אבל מה שאני מדבר איתך זה הופך, זה גורם לך להיות אחד עם המציאות, יותר אחד. כן.
אבל אני מרגיש שכל עוד כאילו אני משהו, כאילו אני בולק את זה, אני משהו ביחס למשהו. נכון, אתה משהו, אבל אתה חלק למשהו. המודעות שלי, לא נותנת לי לחשוב ככה. טוב, עכשיו ניתן זווית אחרת, בזווית אחרת, אתה אלוהים, ואתה מחליט הכל, אתה מחליט מה יהיה פה ומה יהיה שם הכל, אתה מחליט הכל, אתה בכבודך ובעצמך אלוהים ואתה מחליט הכל. אתה עצמך מחליט הכל, הכל כולל הכל. שנייה לך, החלק הכולל. רק רציתי להגיד לך שיש גם זווית כזאת. אם לא היה גם זווית כזאת, אז לא היית יכול לחשוב שיש לך בחירה חופשית. כי לכאורה מה שאמרתי, מראה שאין לך בחירה חופשית. אבל יש גם זווית אחרת, שאומרת לא, יש לך בחירה חופשית על הכל, אתה אלוהים בכלל. על הכל יש לך זו בחירה חופשית, אתה בוחר מה יקרה ומה...